התחלנו. צהריים טובים, אחר צהריים טובים. מה אומרים אחרי השעה 4? נראה לי צהריים טובים. כן? לפנות ערב טוב. כן, אנשים עדיין לא סגורים על זה, יש כל כך הרבה דברים. אז היין אחי, מה קורה? אנחנו פה בפרק, באנו ככה להכיר אותך, לשמוע ממך, מבחינה מקצועית בעיקר, כי יש לך המון מה להגיד, מה להביא. אז לפני שמתחילים ככה, תציג את עצמך, מי אתה, מה אתה, מאיפה אתה, מה אתה עושה? אני אביב בן ישראל, אני מאמן מנטלי לאנשי מחירות ובעלי עסקים. קואוצ'ר, מאמן אנשי מחירות, יעלום קרב, פוסט-טראומטי מהמלחמה האחרונה, נכה צה"ל. ובאתי להפיץ מסר עיקרי, שאפשר להצליח גם עם פוסט-טראומה. מה זאת אומרת? קודם כל, הכי אלוף, וואלה, מצדיע, הכי יקר, על מה שעשית, עם פציעה, בטח אנחנו נדבר על זה גם, על הדבר הזה בהמשך, ככה ניגע בזה, אבל מה זאת אומרת, אפשר להצליח גם עם פציעה, עם פוסט-טראומה, כאילו בדרך כלל זה שולל, הצלחה? כן. אני אסביר. פוסט-טראומה זה פציעה שקופה, קוראים לזה פציעה שקופה, למה? אנשים ברחוב לא יודעים שיש לך פוסט-טראומה. יש לך פציעה ביד, ברגל, בעין, אנשים רואים שאתה פצוע. כשאתה פוסט-טראומטי, אנשים לא יודעים שאתה פצוע. והרבה פעמים אתה מתמודד לבד, ואנשים לא מבינים מה קורה לך. פתאום יש לך התקפי זעם, פתאום יש לך התקפי חרדה. אתה מתבייש בעצמך. אז רוב האנשים שמתמודדים עם פוסט-טראומה, מתמודדים עם זה לבד, ולא הולכים לבקש עזרה, ולא באמת מתמודדים עם זה, הם פשוט שוקים יותר ויותר ויותר בתוך הבוצה. ככה אי אפשר להצליח. אני הייתי שם. מעל שנה לא יצאתי מהבית. אי אפשר להצליח ככה. אבל ברגע שביקשתי עזרה, וברגע שהלכתי לטפל בעצמי, אז קמתי על שתי הרגליים, למדתי איך לחיות לצד הפוסט-טראומה, כי הפוסט-טראומה לא עוברת, והפכתי להיות בן אדם עוצמתי, וחזרתי לעצמי, ולא רק שחזרתי לעצמי, חזרתי להיות יותר גדול ויותר טוב ממה שהייתי לפני כן. אז זה המסר שבאתי להפיץ. וואו. וכשדיברת על עזרה, כן. זה מודעים לזה שיש בעיה וצריך עזרה? כאילו, אני אומר, אוקיי, אני מודע, אני לא מבקש עזרה כי... או סליחה, אני לא מודע, אני יודע שקורה משהו, אבל אני לא מבקש עזרה כי אני מתבייש, או כי אני חושב שזה יעבור לבד. יש לי את שתי השלבים. קודם כל אני אומר, לא, הכל בסדר, הכל לא קרה שום דבר. אמנם הייתי במלחמה, אבל כשאתה שם, זה נראה לך רגיל. כל מה שחווית כל החוויות מהצבא נראות לך רגילות. לא משהו קיצוני שקרה, אבל זה לא רגיל. ואתה לא מבין שזה לא רגיל. אז אתה מנסה להתמודד ולא מבין למה אתה לא מצליח. אתה פשוט יושב בבית, בואה בתקרה, ולא מוצא השראה ומוטיבציה לצאת מהבית. ואז כשאתה כן מבין, כשאנשים אומרים לך משהו לא בסדר, לך תבדוק את עצמך, אתה נכנס למגננה. כי מה פתאום? אני חזק, אני הגולנצ'יק, אני בן אדם חזק, שאני לא הולך לבקש עזרה. אני לא יודע מה זה לבקש עזרה. ואז אתה מבין כבר, באיזשהו שלב אתה מבין עם עצמך שמשהו לא בסדר. אבל שאני אבקש עזרה, אני זה שעוזר לכולם, אני לא זה שמבקש עזרה. אתה צריך שיהיה לך שבר מאוד גדול באגו, כדי לבוא ולהגיד, אוקיי, די, אני לא יכול לבד. אבל מהמקום הזה רק אתה יכול לצמוח. וואו, אני מזדהה עם זה, אחי. לא עם הפוסט-טראומה, אבל עם זה שאתה יכול לחוות משהו, ולוקח לך המון זמן להבין עם עצמך, טוב, אני צריך עזרה. כי זה כאילו להיפתח בצורה של כאילו, אין דרך חזרה, רגע. הוא המצחיק של החבר'ה. הוא זה עם הקול נקרא לזה, ואז פתאום, רגע, הוא מבקש עזרה? זה כאילו, זה להילחם על זה, אתה נלחם בעצמך בדבר הזה. לימדו אותנו להיות הגבר, המאצ'ו, החזק, לא זה שמבקש עזרה. אבל זה משהו שהבנתי בתקופה האחרונה שאני מטפל בעצמי. לבקש עזרה לא הופך אותך להיות חלש, הופך אותך להיות יותר חזק ממה שהיית לפני כן. וואו. שמע, אני יכול לדבר איתך על הדבר הזה שעות, אחי. מה זה שעות? אבל בוא נחכה להתחלה. אתה דיברת איתי פה על מחירות, אימון מנטלי, זה עולם, איך הגדרת את זה בדיוק? זה עולם שהוא, זה ביחד? חד משמעית, כן. למה? בוא תספר, יש את האימון המנטלי, אני חושב, אימון מנטלי זה אחד שרגע לא מאמין בעצמי, עכשיו אני אאמין בעצמי. כאילו, אוקיי, ואיך זה מתקשר למחירות? בוא תספר לי ככה, מה הקשר ביניהם?
בדיוק אותו דבר. תראה, אני התחלתי לעבוד במחירות לפני 15 שנה, פלוס מינוס. שנה ו3 חודשים, סיפרתי את זה בפודקאסט הקודם שלי, לא מכרתי כלום, לא הצלחתי. וברגע ששיניתי איזה משהו בראש, פתאום בום, התפוצצות, ופתאום נהייתי מכונה של מחירות. מחירות זה מיינדסט. מחירות זה פה, זה בראש. אני ראיתי כל כך הרבה אנשי מחירות בחיים שלי, אימנתי המון, ניהלתי המון אנשי מחירות. ההבדל בין הטובים להכי טובים, זה מה יש להם בראש. טכניקות מחירה יש לכולם. כולם יודעים למכור. כולם למדנו, אנחנו מוכרים היום שאנחנו נולדים. כשאתה בן 3 ורוצה מוצץ, אתה בוכה, אתה משכנע את ההורים שלך שיביאו לך מוצץ. כשאתה הולך לספארי, הצלחת לשכנע את אמא שלך לקנות לך ארטיק ב-30 שקל. ארטיק קרח מסריח ב-30 שקל. כולנו מוכרים כל הזמן, מהיום שנולדנו. כשמעורב בזה כסף, אנשים נלחצים, יש כל מיני פחדים שעולים, יש כל מיני... יש משהו מנטלי שחוסם אותנו מלהגשים את המטרות שלנו ובאמת להצליח. אז מחירות זה נטו מנטלי. נטו מנטלי, אוקיי. ואתה אומר שזה... מה זאת אומרת כל אחד יודע לבד מה לעשות? אני יודע עכשיו, יש לי תסריט מחירה שאני מדבר עם ליד. אוקיי. מה אתה חושב שהדל, יש יום אחד שאני אמכור, יכול למכור פתאום בקלות, ויום אחר יהיה לי ממש קשה, ברמה שלא אמכור כלום. אתה מתאר מצב שאני קורא מתסריט. לא קורא מתסריט, יש לי משהו, יש לי מבנה. יש לי מבנה שאני נוגע בו, יודע מה לשאול, אבל למה לפעמים זה מצליח, האם זה נופל על משהו רגשי? האם זה נופל על יום טוב שאני יכול לעבור, ואז אני יותר קליל בשיחות מחירה, פחות מוכר, פחות לחוץ? על מה זה יכול לקום וליפול? שיחת מחירה זה לא תסריט מחירה. אם תסריט מחירה היה שיחת מחירה, לא היה צריך אנשי מחירות, הייתי מביא את השומר סליחה. הייתי מביא את השומר, נותן לו תסריטי מחירה, אומר לו יאללה, תתחיל לקרוא, והוא היה מוכר, הייתי מביא את המנקה שלי בבית, הייתי מביא אנשי שירות, מי צריך אנשי מחירות אם הייתי יכול לקרוא מתסריט? אני לא צריך את זה. אנשי מחירות צריכים לעשות משהו שהוא הרבה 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 מעבר לתסריט מחירה הזאת, זאת אומרת, להבין מה הלקוח רוצה באמת. זה עבודה מנטלית לקבל לא ולא להישבר, זה עבודה מנטלית להיות כל היום באנרגיה גבוהה, גם כשקשה וקשה, כי מחירות זה עבודה קשה, זה לא עבודה קשה פיזית כמו סבלות, אבל זה עבודה קשה מנטלית. מחירות זה עבודה מנטלית לכל דבר. בדיוק, זה מתקשר דווקא לשאלה, זה מכיר בצריך לשאלה האחרונה שהוספתי בשאלות. אוקיי. שבדיוק ראינו את זה מקודם. בן אדם שעובר עליו יום לא טוב, נפרע, החברה זרקה אותו, מרגיש לא טוב, לא יודע, משהו בבאסה. אתה ממליץ לו לא לגעת במחירות? כמה זה יכול להשפיע? זה תלוי. זה תלוי מאוד. זו שאלה טריקית. הימים הכי טובים שלי במחירות היו כשהייתי עצבני. הכי טובים שלי. אני אגיד לך למה. כי כשהייתי עצבני, אני נכנס לאיזה מוד עם הלקוח, אני נכנס לבועה, שאני שוכח שנייה מכל הצרות שלי, אבל אני עדיין באנרגיה העצבנית הזאת, ואני עושה שואו, והלקוחות מתים עליי. מתים עליי. אני אף על הלקוח, ואני לא נותן לו להגיד לי לא גם. אבל כשאתה עצוב, כשאתה באנרגיה נמוכה, יש אנרגיה שלילית גבוהה, שזה עצבים וכעס, ויש אנרגיה שלילית נמוכה, שזה עצב. באנרגיה של עצב אתה לא תצליח למכור. מה שאני ממליץ לעשות, לצאת רגע, לראות סטנדאפ, לראות, אני בעגלות, כשהייתי עובד בעגלות, הייתי יוצא לחניה של הקניון, מחפש רכבי יוקרה, מסתכל ואומר, וואו, בא לי גם טוב, כוסומו עצבים, אני חוזר, הולך למכור. יש דרכים לשנות אנרגיה. יש לנו מוזיקה, זה הדרך שלי, יש לי פלייליסטים בטלפון שאני יכול להעביר בין מוזיקה, אם אני באנרגיה גבוהה ואני רוצה לרדת שנייה, אז יש לי מוזיקה שמכניסה אותי לקרקע, אם אני באנרגיה נמוכה, יש לי מוזיקה שאני שם ומקפיצה אותי. כל אחד יש לו את השיטות שלו לעבור בין סוגי אנרגיה, גם לכל בן אדם. השיטה הכי טובה, להכין לעצמך לוח חזון, להבין לאן אתה רוצה להגיע. מה השאיפות שלך? האמיתיות, עם ערכים, משהו שמרגש אותך. אנשים שמים לעצמם מטרה, אני רוצה להיות מיליונר, אני רוצה לעשות מלא כסף, אני רוצה להרוויח 50,000 שקל, זה לא מטרה. זה לא מטרה, כסף הוא לא מטרה, כסף הוא אמצעי להשגת המטרה. מה המטרה האמיתית שלך? תרשום אותה על דף, כנס לאיזה AI, גוגל, משהו, תדפיס לך תמונה מול הפנים, וכשאתה עצבני, וכשאתה כועס, וכשאתה עצוב, תסתכל מה המטרה שלך, וזה ייתן לך כוח להמשיך. וואו, זה נכון. אני אומר לעצמי, כל הדברים האלו, גם הפודקאסט הזה, זה כלי.
אתה לא רוצה את הפודקאסט עצמו. זה לא החלום שלך, אתה רוצה את מה שזה יביא לך. את האמון עם הקהל, יכירו אותך יותר, יאמינו יותר, מן הסתם זה גם בהמשך, גם מקל בשיחות מחירה בסוף, כי כבר מכירים אותך. אז זה בדיוק זה. הטעות הכי גדולה של אנשי מחירות, זה שהם מוכרים את המה. הם מוכרים מוצר. אני לא קונה מוצר. לא מעניין אותי מוצר. אני קונה מה המוצר יגרום לי להרגיש. אני קונה רגש, אני לא קונה מוצר. וכשלומדים לדבר ברגש בשיחת מחירה, אז הסגירות פתאום נהיות מטורפות. אז מה עושים שבעל עסק אומר לי לא? היום הייתי בשיחה עם מישהו שהוא ראה את המודעה שלי שהוצאתי. מאוד מובנת. כולל הטופס לידים, הכל מובן מה אני נותן. הוא בא, אמרתי לו, שמע, אני שאלתי אותו קודם כל על העסק, מה אתה עושה, לאן אתה רוצה להגיע, באמת להבין לעומק. הוא אמר לי, אז עוד חירק את הדברים האלה, בוא פרקטי, מה אני מקבל? תן לי פרקטי. מה אני עושה במצב כזה? מה היה הכאב שלו? עוד לא הגענו לזה. אז איך אתה רוצה למכור לו? בדיוק, אז אני אומר לו, רגע, שנייה, אני רוצה להבין אותך, להבין מי אתה, מה אתה, זה כמו שתיכנס עכשיו לחנות נעליים, המוכרת תביא לך מידה 44, רגע, היא צריכה לשאול מה המידה, מה הסגנון, מה אתה מחפש. אבל כשאתה נתקל במצב כזה, בדבר כזה, כשאתה אומר לו עדיין, אני רוצה ללמוד, רוצה להבין אותך, אוקיי. אז לא, אני רוצה לדעת רגע פרקטי, הכל טוב, כאילו אני רוצה לדעת פרקטי מה אני מקבל, זה מה שאני רוצה לדעת. אתה מקבל מה שאתה צריך, אבל אם לא תגיד לי מה אתה צריך, אני לא יכול להסביר לך מה אתה מקבל. אתה לא יכול להתחיל מהסוף, יש תהליך. יש תהליך בשיחת מחירה, שזה קודם כל פתיחה, אתה צריך ליצור רושם ראשוני, אתה צריך ליצור איזשהו מבנה ללקוח, אחר כך למצוא את הרגש שלו, למצוא את הכאב שלו, למצוא מה אתה צריך לפתור לו. אחר כך להתאים לו פתרון, ורק אז אתה יכול לסגור. אתה לא יכול להתחיל מסגירה. כמו שאת הבניין הזה לא בנו מקומה רביעית, בנו אותו מבסיס, ואז קומה ראשונה, ואז קומה שנייה, ואז קומה שלישית. רק אחר כך מגיעים לקומה רביעית. אותו דבר, אתה לא יכול להתחיל את השיחת מחירה מהקומה הרביעית. אז מה אתה עושה? אני אומר לו, שמע, אני לא יכול, אבל אני עדיין רוצה לדעת. אמרתי למישהו, אני בונה פרסונל ברנד. אני רוצה לראות את האינסטגרם שלך, בוא נראה איפה אני יכול לעזור, מה אני יכול לשנות. אוקיי. לא, זה אישי מדי, זה לא מתאים לי. תראה, מה? אוקיי, אז בואי תספרי לי, מה את מחפשת? ועשינו את זה. אבל זה מרגיש כאילו אנשים רוצים עזרה, כאילו הם לא מחפשים שיעזרו להם, הם רוצים לקבוע מה הם צריכים. אחי, יש מצב שאתה לא צריך את זה בכלל, מה, ידחף לך משהו? לאנשים מאוד קשה להגיד מה הכאב שלהם. אנחנו צריכים לשאול את השאלות הנכונות שיובילו אותנו לשם. אם אני אבוא יישב מולך, אתה לא מכיר אותי, ואני אגיד לך, מה, תגיד יקיר, מה כואב לך? אתה לא תבוא ותשפוך את הלב עכשיו, נכון? הצלע פה בצד. אתה לא תבוא ותגיד לי מה הכאבים שלך ומה הקשיים שלך בחיים. נכון. אני צריך לבנות את זה בצורה נכונה, כדי שללקוח יהיה נוח לבוא ולהגיד לי את זה. ויש שיטות, יש המון שיטות, המון. ובכנות, רובם עובדות. בן אדם לא יבוא וילמד שיטה, אני עוקב אחרי רוב המאמני מחירות בישראל. כולם אנשי מחירות טובים. הם לא יבואו וילמדו שיטה שהיא לא עובדת להם. זה לא אומר שהיא עובדת לכולם, אבל הם לא ילמדו שיטה שהיא לא עובדת להם. כל השיטות האלה עובדות. אם יודעים את העקרונות הנכונים, אם נמצאים במצב מנטלי טוב, הכל יכול לעבוד. האם יש שיטה מותאמת לאופי של בן אדם? כן. חד משמעית כן. אני לא יכול למכור בהתלהבות אובר אם אני בן אדם רגוע. ואני לא יכול למכור יותר מדי ברגש אם אין לי אינטליגנציה רגשית. אתה חייב להבין מי אתה ולחזק את החוזקות שלך. אם אני אחזק את החוזקות שלי, אני אהיה מצוין. אם אני אחזק את החולשות שלי, אני אהיה בינוני עד טוב. אני מחפש מצוינות. וזה נכון שאם מדברים על זה שמודדים היום איש מחירות טוב, על האם העסקה נסגרה באותה שיחה. זה מחייב? מה, אם זה עסקה עכשיו על 5,000 שקלים, מה, כל בן אדם שדיברתי לו 5 דקות, שומע, סלוק אותי. זה תלוי מוצר. אין על זה, אני מכיר גם מלא מאמנים שאומרים, אתה בלי פולו-אפ, אין פולו-אפ. תלוי, אתה לא יכול למכור דירה בלי פולו-אפ. כאילו אתה יכול, אבל זה מאוד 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 נדיר. מצד שני, כשאתה אומר לי 5,000 שקל עסקה, אני סגרתי עסקאות בשיחה ראשונה גם של 100,000 ו-200,000 דולר. זה לא קשור לכסף, זה קשור למוצר. ברוב המקרים, כן, אני אעדיף לסגור את אני אעדיף לסגור את העסקה בשיחה הראשונה, מהסיבה הפשוטה, כשהבן אדם יוצא ממני,
אשתו מתקשרת אליו, בדודה שלו מתקשרת אליו, המורה בבית ספר של הילד מתקשרת אליו, הוא לא חושב עליי. לא זוכר כלום. כשבן אדם בא ואומר לי, אני צריך לחשוב על זה, הוא לא הולך הביתה, מכין לעצמו תה, פותח עוגיות חברים, יושב, מעניין מה שאמר לי הבחור החמוד. לא, זה לא עובד ככה. כשבן אדם אומר לי, אני רוצה לחשוב על זה, הוא במילים אחרות אומר לי, לא שכנעת אותי מספיק, הולך וזהו. ברור. אז כמה זה נכון לשאול על מה יש לחשוב? כי נהיה כזה, מדברים על זה היום מלא. זה מפלפ לי את לשאול אותו, אוקיי, מה, בא לך לשתף אותי על מה אתה צריך לחשוב? זה מפלפ לי את התחת כשאנשים עושים את זה. פעם זה עבד לך? פעם אמרת ללקוח, על מה יש לך לחשוב? והוא אמר לך, וואלה, אתה יודע מה יקר? אתה צודק, אין לי על מה, בוא נסגור. מתי? זה קרה לך מתישהו? אם זה לעולם לא קרה לך, למה אתה ממשיך לעשות את זה? למה כל אנשי מחירות ממשיכים לעשות את זה? לא, זה מרגיש לי שיח חטטנות, כאילו. תראה, כל התנגדות של לקוח היא הגיונית. הגיוני שבן אדם רוצה לחשוב לפני שהוא סוגר? כן. הגיוני שללקוח יקר? כן. הגיוני שלקוח רוצה להתייעץ עם אשתו? הגיוני. אבל יש דבר אחד שב100% מהמקרים גובר על היגיון. אתה יודע מה הוא? מה? רגש. רגש גובר על היגיון. ב100% מהמקרים. תעלה רגש בשיחה, ביטלת את ההתנגדות שהיא הגיונית. עכשיו, אנחנו צריכים להבין עוד משהו. התנגדות היא שקר. כמו שאמרנו קודם, הלקוח לא הולך להכין לעצמו כוס תה ולהגיד מעניין, אני באמת צריך לחשוב על זה. או לא, כשהוא אומר לך, אני צריך להתייעץ עם אשתי, הוא לא יתקשר לאשתו בדרך הזור, את לא מבינה איזה שיחה היה לי עם יקיר על פודקאסט, זה לא קורה. פעם שיקרת למישהו? תהיה כנה. ברור. תהיה כנה, מעולה. פעם תפסו אותך בשקר? לא. אף פעם לא תפסו אותך בשקר? לא, אני חושב שזה טוב. אז אתה איש מחירות קטלני. נראה לי אני לוקח את הפודקאסט הזה, מוכר אותו. רק מוכר. כשתופסים אותך בשקר, מה אתה עושה בדרך כלל? מתגונן, מסביר. איך אתה מתגונן? בשקר יותר גדול. אוקיי? אם אני משקר ותופסים אותי בשקר, כדי להתגונן אני משקר שקר יותר גדול. אז אם הלקוח משקר לי, כשהוא אומר לי אני צריך לחשוב על זה, ואני אומר לו על מה יש לך לחשוב, אני בעצם תופס אותו בשקר, כי אין לו על מה לחשוב. מה הוא יעשה? שקר לי שקר יותר גדול. ואז אני אענה לו גם על זה, ואנחנו בעצם מנהלים שיחה שלמה של טיפול בהתנגדויות על שקר ולא על אמת. כן. אנחנו חייבים להבין מה הבעיה האמיתית של הלקוח. מה הסיבה האמיתית שבגללה הוא לא קונה. אז באותה סיטואציה פשוט לזרום איתו, אוקיי, סבבה, לך תחשוב על זה, או יש משהו אחר. קודם כל אנחנו צריכים להוריד לו לחץ. קודם כל להוריד את הלחץ, כי מה קורה לך כשאתה משקר? הגוף מתמלא באדרנלין. בוא נוריד שנייה את הלחץ, זה בסדר גמור, אני מבין אותך לגמרי. אני אפילו הזדהה איתו. גם אני צריך לחשוב לפני שאני עושה החלטות פיננסיות שלא תכננתי לפני. אבל אני רוצה להבין מה ההתנגדות האמיתית. אז אני אשאל אותו, אבל תגיד, אנחנו עכשיו בדקנו וראינו שמה שאתה צריך זה לעשות עוד פודקאסט לעסק כדי לקבל יותר חשיפה מה ההתלבטות שלך בעצם? עכשיו, אם אני מבין שיש רק שתי התנגדויות יחידות שיכול להיות ללקוח, שלא נתתי לו מספיק ערך או שהוא לא מאמין לי. אין שום סיבה אחרת שהוא לא יסגור איתי. שום סיבה. אני אתן לך דוגמה שתבין אותי. איזה טלפון יש לך, יקיר? אייפון. איזה? 17. יש לי גם אייפון 17, אני רוצה למכור אותו אתה רוצה לקנות? תביא. כן, ב10,000 שקל. מה פתאום? למה לא? יקר. אוקיי. ואם אני אמכור אותו ב100 שקל? שווה. אבל אתה לא צריך אייפון, יש לך אחד. זאת אומרת שאם אני נותן לך מחיר, שהערך של המוצר נמוך מהמחיר שנתתי, אתה לעולם לא תקנה. אבל אם אני אמכור לך אותו, אפילו מוצר שאתה לא צריך בכלל, אבל אתה יודע שהערך של המוצר נמוך מהמחיר, אתה תקנה. נניח ומצב כלכלי קשה ואין לך את 100 שקל שלם. אתה תוותר על ההזדמנות הזאת או שאתה תשיג 100 שקל? בטח שנשיג. אז כשלקוח אומר יקר לי, זה או שלא נתתי לו מספיק ערך, זאת אומרת, הוא לא מבין את הערך של המוצר שלי כלפי המחיר, או שהוא לא מאמין לי שזה באמת יעבוד לו. יש לי דוגמה מושלמת לדבר הזה. לך על זה. אתה יודע, אני בדיוק מביא את הדוגמה הזאת. אני מראש העין. עכשיו, עם כל הכבוד לראש העין, הברים שם זה לא ברמה הכי גבוהה. שלא יתבעו אותי, שלא יתבאסו עליי. לחוך וזה. כן. ועכשיו, אני אוהב קלסברג. מוכרים שם אחלה של קלסברג. בדיוק הקלסברג שאני אוהב. אבל אני אעדיף לנסוע לתל אביב, לחפש חנייה, לשלם על חנייה, כמובן דלק וגם זמן הלוך חזור, וכנראה לשלם יותר על הבירה. למה? כי שם יש לי את האמון
שאני אקבל את מה שאני רוצה. זו החוויה. שזה חוויה. בדיוק. שם אני יודע שאני אקבל, אז בעצם המחיר כבר לא משנה, אבל הבירה אותה בירה. כי זה בדיוק מה שאמרתי לך קודם, אנשים לא קונים מוצר, הם קונים את החוויה, מה המוצר יגרום להם להרגיש, אנשים קונים מרגש, רגש, ברגע שאנחנו מבינים את זה, מחירות זה הופך להיות דבר כיף. אנשים מנסים למכור מה? אל תמכור לי מה, תמכור לי מה אני ארגיש. אני אוהב לקנות. כן. מישהו לא אוהב לקנות? כולם אוהבים לקנות. במיוחד שיש דיכאון. אבל אף אחד לא אוהב שמוכרים לו. אנחנו צריכים ללמוד, לעזור ללקוחות שלנו לקנות, לא למכור להם. כן, אני מסכים עם זה. אתה עשיתי על זה גם מחקר בתחילת דרכי בפודקאסטים. ראיתי פעם שיחה הולכת, פעם לא, וניסיתי להבין מה קורה. אמרתי, טוב, אני היום עושה רק שיחות הכי קרות שיש. מה אתה רוצה, פודקאסט? כן, אני אביא לך ככה. זה המחיר? ביי. ככה. כמעט ולא סגרתי כלום. אחרי זה יום אחר למחרת עשיתי את אותם שיחות, הבאתי מחיר יותר גדול אפילו, אבל דיברתי. מה איתך? קודם כל את חברי. מה, ספר לי מאיפה אתה, למה ככה, ואיזה פודקאסט עשית פעם, וכדומה וכדומה וכדומה. כמעט הכל סגרתי. למרות שהמחיר היה יותר גבוה. אתה יודע למה? כי אנשים קונים מאנשים. כן. אם היית שם עכשיו באיזה דף נחיתה באינסטגרם או בפייסבוק, את המחיר שלך ובלה בלה, אתה חושב שהיית מצליח להגיע לאותן סגירות? לא. אנשים קונים מאנשים, אנשים מחפשים חיבור אישי, במיוחד בעסק הזה, כמו פודקאסטים, שאני צריך לשבת עם בן אדם ולדבר איתו, תן לי להבין מי הבן אדם שעומד מולי. אז אני מוחמא פה. כן, סגרתי איתך. אבל בדיוק דיברנו על זה, הרבה אנשים יודעים למכור על הנייר, אבל ברגע האמת, משהו נופל. מה הדבר הזה שקורה? הוא יודע, אתה יכול אותו בשיחה אחד על אחד, אתה תלמד אותו, והוא יהיה טוב, והוא הכל טוב, והוא מבין, ואיך פה ולהקשיב, וברגע האמת, לא מצליח לסגור. כמעט ולא. כמו שאמרתי לך קודם, כולם יודעים למכור. כולם יודעים למכור. בן אדם שאומר לי שהוא לא יודע למכור, זה בן אדם שכנראה היה נעול באיזה מרתף כל החיים, ולא היה לו שום קשר לציביליזציה. אין בן אדם שלא יודע למכור, אנחנו כל הזמן מוכרים. כשמעורב בזה כסף, או כשזה נהיה דרך להצלחה שלנו, הרבה אנשי עסקים נופלים בזה. הרבה אנשי עסקים ואנשי מחירות נופלים בפחדים בסיסיים, כמו פחד מתחייה. זאת אומרת, אם לקוח אומר לי, לא, מה זה אומר עליי? איך זה מוריד לי את הביטחון העצמי? פחד מכישלון, פחד לא להצליח. זה יכול לשתק אנשים, אנשים משתתקים כשהם מפחדים. אבל יש פחד אחד שהוא יותר עוצמתי, גם מפחד מכישלון וגם מפחד מתחייה. וזה פחד מההצלחה. אנשים הרבה פעמים לא יודעים להצביע על זה, אבל יש יותר אנשים שמפחדים מההצלחה, מאשר אנשים שמפחדים מכישלון. למה? כי כדי להצליח, אתה צריך לנטוש את כל הערכים שלך, את כל האמונות שלך, את כל ההרגלים שלך, את כל הדפוסי ההתנהגות שלך. לא את כולם, אולי את רובם. אבל כדי להצליח, אתה צריך להיות בן אדם אחר. אתה צריך שהאביב הקודם ימות, כדי שהאביב החדש, שאני רוצה שיהיה מוצלח יותר, יחיה. כאילו, כדי שמשהו חדש יקרה, משהו אחר צריך ליפול. אפילו כדי להגיע לגן עדן, אתה צריך למות קודם. ככה זה עובד. ואנשים מפחדים פחד מוות מהשינוי הזה. אתה חושב שההצלחה במחירה עצמה זה משהו שהוא יותר בראש שלך, מאשר הלקוח עצמו? הלקוח פה כדי לקנות, אם לא, הוא לא היה פה. איזה סיבה יש לבן אדם להישאר איתך על הקו אם הוא לא רוצה לקנות? היו לך, אני מאמין, שיחות מחירה שאמרת לבן אדם, אני יקיר מפודקאסטים, ונתקו לך בפנים. ניסו להיזכר. לא מעניין, כן. נכון? כשזה לא מעניין, מה אני עושה? מנתק. כשהתקשר אליך מישהו, לא יודע, אתה נשוי? לא. התקשר אליך מישהו לחבילת זוגית, לך ולאשתך. אתה תגיד לו, אני לא נשוי, ותנתק, נכון? כן, מקסימום מנסה להביא את הכלב, אם אפשר. אם אני עדיין על הקו, זה אומר שאני מעוניין. כל עוד הלקוח עדיין על הקו, זה אומר שהוא מעוניין. כן. אם הוא לא נסגר, זה אומר שלא שכנעתי אותו מספיק. אז אתה אומר שכל עוד באמת הלקוח איתך ושואל, הוא בעצמו שואל, הוא הבין מי איתו, הוא זוכר שהוא השאיר פרטים למודעה הזאת, והוא אומר, בוא ספר לי. זה אומר שהוא כבר בעניין, זה אומר שזה מה שהוא רוצה. כן, אבל אני לא פה לספר. אני פה לשמוע. כן, לא, ואז אני מעביר את זה אליו, ונסם, בוא ספר לי מי אתה. אני לא פה לספר, אני לא פה לתאר את המוצר שלי. תראה,
המוקד הכי גדול שלי בישראל היה מוקד להחזרי מס. אבל אני לא הייתי מוכר החזרי מס לשכירים. אני הייתי מוכר זמן, אני הייתי מוכר בירוקרטיה, אני הייתי מוכר מקצועיות, אני הייתי מוכר מה המוצר שלי עושה. לא הייתי מוכר החזר מס, אני לא מוכר מוצר, אני מוכר רגש, אני כל פעם חוזר על זה, כי כדי להבין איך להצליח במחירות, חייבים להבין את הדבר הבסיסי הזה. לא למכור מוצר, למכור רגש. כן, האמת שגם לי לקח זמן להבין את זה. לקח לי רק לפני חצי שנה. הבנתי שאתה לא מוכר פודקאסט. נכון. אני נותן לבן אדם פה את האפשרות ליצור אמון עם הקהל שלו. אפשרות להקל בשיחות המחירה. זה בדיוק, זה לקח לי זמן להבין. לקח לי זמן, ברגע שאתה מבין זה משהו הרבה יותר עמוק. שזה הרגש, זה מה אתה נותן לו. מה אתה גם חוסך לו. כמו שאמרת, זמן. ברור. תראה, כל ההתנגדויות של הלקוחות הן הגיוניות, ורגש גובר על היגיון. זו משוואה פשוטה. כשמבינים אותה, הכל פשוט יותר. ותמיד הרגש הזה יהיה כאב, לגעת בכאב. יש שתי מצבים מנטליים שגורמים לנו לעשות פעולות. כל פעולה בחיים, הרצון לעונג או הפחד מכאב. כל פעולה שאתה עושה בחיים זה או זה או זה. תשלב בין השתיים ואתה בוואו. למה בבלק פריידי אנשים מוכרים הכי הרבה? כי אנשים מפחדים מהחמצה. מצד אחד, וואו, אני מחכה לבלק פריידי, אני הולך לקנות מלא דברים, מצד שני, יום בלק פריידי, אני חייב לקנות מהר שלא ייגמר. זה השילוב הזה שגורם לנו לקנות כמה שיותר. אבל כן, אנשים קונים כשכואב להם, תעשיות הכי חזקות היום בעולם, זה תעשיות תרופות, תעשיות נשק, תעשיות של כאב, של פחד, תעשיות שהדחף שלהם הוא פחד, זה תעשיות שעושות היום הכי הרבה כסף. מה אתה חושב על שיטת המחירה הזו של להביא זמן מוגבל להטבה? זה כאילו בשביל שהוא ירגיש שיהיה לו פה איזו החמצה, ונקל על שיחת המחירה, ושידע, יש כאלה שאני רואה מקומות שפרסמים דברים, ל-24 שעות הקרובות, והמודעה הזו רצה וממומן חודשיים כבר. קודם כל, זה כבר יורד לי חד משמעית, זה יורד לי כאילו, אחי, מה אתה עושה? השיטת מחירה עצמה היא טובה. היא טובה, כי אנחנו צריכים לשים טיים פריים, אנחנו צריכים לשים ארג'נסי ללקוח. אבל אתה חייב להיות באינטגריטי ולשמור על המילה של העסק שלך. אם אתה אומר שההטבה היא ל-24 שעות, אז אחרי 24 שעות אתה מוריד את ההטבה. כי אם לא, אתה לא אמין. ואנשים קונים, אתה לא יכול למכור בלי אמון. אנשים מחפשים אמון בעסקים שהם קונים מהם. עכשיו, אם אתה לא אמין כלפי איך אני מביא לקוחות, אני לא אסמוך עליך באיך אתה משמר לקוחות. איזה שירות אתה נותן ללקוחות. תביא גם את הרגשה שאתה נואש. ברור. חד משמעית. אני לא רוצה לקנות מעסק נואש. אתה מכיר את אפקט השווארמה? לא, ואני רעב רצח. אתה הולך עכשיו לשווארמיה, אתה עובר, יש לך שדרה מלאה בשווארמיות. לאיזה שווארמיה אתה תיכנס? לזאת שריקה או זאת שמפוצצת? נראה לי זו שריקה. לא, אתה תיכנס לזאת שמפוצצת. למה? כי אתה וואי, אם היא מפוצצת, בטח יש שם מלא אנשים. ברור. אם אתה רואה עסק שהוא נואש, אתה לא תיכנס אליו, כי אתה אומר, אם הוא נואש, כנראה הוא לא מספיק טוב. כמה חשובה הקליקה הראשונית? מה זאת אומרת? כמה נראות של המוצר, של המקום, באמת יכולה להשפיע על המחירה. סתם דוגמה, עשיתי גם על זה, נראה לי סרטון די, ראית את זה? על הטינדר. טינדר כולנו מכירים, ימינה שמאלה. אני יכול לראות עכשיו מישהי, לדפדף והכל, הגעתי למישהי, יש מצב שהיא לא לטעמי, אין קליקה, לא התחברתי לנראות, אני אעביר שמאלה, אבל אני לא יודע כמה היא טובה, כמה היא יודעת לבשל, כמה היא אישה חמה, וזה מה שאני רוצה. אבל יש מצב שמישהי אחרת, שהיא כן תהיה הטעם שלי, אז אני דפדף, ואז באמת אני ארצה להכיר את מה שקורה בפנים. נכון. אז כמה באמת גם חשובה הנראות במחירה. לא יודע, הנראות של לא יודע, נגיד שהמקום, שפרסמתי את המקום, חשוב נראות, לא חשוב נראות. אני אגיד לך מה, השאלה הזאת טובה לשיווק, לא למחירות. כי במחירות אני כבר בשיחה עם הלקוח, זה כאילו היא כבר החליקה ימינה, ואנחנו עכשיו מדברים, אז איך אני פותח איתה את השיחה בצורה נכונה, ואיך אני מתחיל שיחה בצורה נכונה. אבל הנראות חשוב. יצירת רושם ראשוני, אין שני לרושם ראשוני. זה משפט שהוא נכון ולא נכון בו זמנית. רושם ראשוני הוא מאוד מאוד חשוב, אבל זה לא אומר שאי אפשר לתקן אותו. הבעיה שהרבה פעמים בשיחות מחירה אין לנו מספיק זמן כדי לתקן אותו. אז זה חשוב, אבל זה לא קריטי אם לא. לא לוותר אם לא עשית רושם ראשוני נכון. אוקיי, אומרים בעסק שלך, אתה איש המחירות הכי טוב שיש.
נכון. אבל יש את העסקים הגדולים, נקרא לזה, סתם זורק סלקום, כן? יש לך אנשי מחירות שזה העסק כולו שלהם, באים בתור אנשי מחירות. נכון. למה שם זה תופס, ובעסק שלך העצמאי זה פחות? אתה חושב שמנכ"ל סלקום הוא לא איש מחירות? דבר עם הלקוחות. יש היררכיה. אני כמנכ"ל לא צריך לדבר עם לקוחות, אבל אני צריך למכור למנהלים שמתחתיי. כל הזמן אני מוכר למנהלים, והם צריכים למכור למנהלי צוותים שמתחתיהם, שהם צריכים למכור לעובדים שלהם, שהם אנשי מחירות. הרי מה זה איש מחירות? שוב, זה עבודה מנטלית. זאת אומרת שאיש מחירות יכול, היה לי מוקדי מחירות, ואנשי מחירות שלי לא כל יום היו באים באש, גם פחות טובים. אז היה לי מנהלי צוותים שאני הייתי מוכר להם, למה היום אתם לא מגיעים ליעדים, ולמה הייתי צריך למכור להם אנרגיה, הייתי צריך למכור להם מוטיבציה. הם היו עושים את אותו דבר מול העובדים שלהם, הם כל היום בהתעסקות של מחירה. גם המנכ"ל, יש לו עסקאות שהוא צריך לסגור. עכשיו, אם הלקוח סוגר, נחזור לסלקום, איש מחירות סוגר עסקה של 50 שקל לחבילה, או 100 שקל, 200 שקל לחבילה עם אינטרנט ובית ובלה בלה בלה, המנכ"ל סוגר עסקאות של מיליונים. סוגר עסקאות בהרבה מאוד כסף, אבל הוא לא מדבר עם הלקוח קצה, הוא מדבר עם לקוח אחר, הוא מדבר עם לקוחות של תשתיות, הוא מדבר עם לקוחות של שיתופי פעולה, הוא מדבר עם חברות פרסום, יש לו גם עסקאות מאוד מאוד גדולות שהוא צריך לסגור, אבל הוא צריך לשמש דוגמה. אבל הוא לא צריך לשמש דוגמה לעובד הזוטר, הוא צריך לשמש דוגמה לזה שמתחתיו בהיררכיה, שהוא זה שצריך לשמש דוגמה לזה שמתחתיו בהיררכיה, וככה אנחנו מגיעים למצוינות עד לעובד הזוטר. אבל תמיד, יש בזה משהו שונה, מבחינת הלחץ כשאתה ניגש. כי ברגע שאתה בא למקום, שיש חברה, אתה חלק מהצוות, אתה בא למכור, אתה מקבל את הכסף ככה, ואתה לא עושה את הכסף הגדול, לבין בעל עסק, בתחילת דרכו, עצמאי, שהוא על המחירות. אתה ניגש בצורה נורא נורא שונה, מבחינה מנטלית. פה אתה מרגיש, רגע, אני חייב להכניס את הכסף, כי לא ייכנס, אני נופל. וזה מה שדופק אותך. הלחץ הזה. הלחץ הזה זה מה שדופק אותך. איש מחירות שמקבל שכר בסיס ועמלות, החיים שלו טובים. לא מחר, לא נורא, יש לו שכר בסיס. בעל עסק אין לו שכר בסיס. לא מחר אתה לא הכנסת. אתה צריך לעבוד קשה, אתה צריך לקרוא את התחת, אין לך זמן לעצור ולנסות להשתפר. אתה צריך תוצאות מיידיות. פה אנשים נופלים. אנשים נופלים מהלחץ הזה. תוצאות מיידיות קיימות בסרטים. אנחנו צריכים תוצאה פלוס גרף שיפור כל הזמן כדי להיות טובים. כשאתה מספיק טוב, כשהכנסת משהו לעסק, אז תביא לך איש מחירות. הוא צריך לראות אותך עושה את זה. ואז הוא ילמד לעשות את זה גם. ואז תביא עוד איש מחירות. ואז תביא עוד איש מחירות. אתה לא חייב להיות הכי טוב. אני יכול להגיד בפה מלא ובגאווה גדולה, שאני לא הייתי האיש מחירות הכי טוב בחברה שלי. אני מאמן אנשי מחירות מעולה. חושב שאני בין הטובים שיש בארץ. אבל אף פעם לא הייתי האיש מחירות הכי טוב בחברה שלי. שלי, חברה שאני הקמתי אותה, אני לימדתי את האנשי מחירות, והם הפכו להיות יותר טובים ממני, ולא היה גאה ממני. לא היה גאה ממני שהתוצאות שלהם יותר טובות משלי. אדם שלוקח מחיר נמוך, אז. כן. זה אומר, נקרא לזה מהשוק. אתה מדבר על עצמאי או על איש מחירות? עצמאי עכשיו שהוא לוקח עכשיו מחיר, תראו פרסם את עצמו, מפרסם מחיר יותר נמוך ממה שלוקחים, זה בא לפצות על יכולות מחירה לא טובות? לא, זה בא לפצות על חוסר ביטחון עצמי. או חוסר אמונה בערך שהמוצר שלי נותן. אני אתן לך דוגמה אישית. לפני שבוע התקשרו אליי חברה מסוימת, וביקשו לברר על הדרכה. נתתי להם את המחיר שלי, מאז לא חזרו אליי. עכשיו, עבר לי בראש, אולי אני אוריד מחיר, אולי זה יותר מדי, אבל לא, אני מעריך את עצמי בסכום הזה. אני חושב אפילו שנתתי להם הצעה נמוכה מדי. ואני לעולם לא אעבוד בסכום יותר נמוך מזה. כשאנשים ביקשו ממני אימון 1 על 1, אמרתי לא. לא כי אני לא רוצה לעשות את זה. כי אני חושב שהשעה שלי, של 1 על 1, שווה יותר כסף ממה ששווה לבן אדם פרטי לשלם על שעה איתי. אני מעדיף לעשות הרצאות מול
קבוצה של אנשים שאני יכול לגבות על השעה שלי סכום מסוים, מאשר לתמחר את עצמי בנמוך. אני לא מתמחר את עצמי בנמוך, כי אני מעריך, אני יודע איזה ערך אני יודע לתת. אז מה דעתך ההבדל בין שתי בעלי העסקים? הם נותנים את אותו שירות, אותו מוצר, אבל אחד לוקח 1,000 שקל יותר. זה עניין של מה, אמונה בעצמך, כן. אמונה במוצר, אמונה ביכולות, אתה רוצה, לא יודע, ששיחות המחירה יהיו יותר קלות אולי, אתה חושב על זה גם, טוב, האיש יתקשר, הוא יודע שמקום אחר לוקחים 1,000 שקל פחות, הוא יבוא אליי. אני אתן לך משל. היה שכונה בצפון תל אביב, שהיה בה מספרה. באותה תקופה נפתחו עוד 3 מספרות סביב המספרה הזאת, והפרנסה ירדה, מה זה ירדה? התחלקה הוא קיבל 25% מה שהיה לו עד עכשיו, כי עכשיו יש 4 מספרות באותו מרכז מסחרי. הספר לא ידע מה לעשות, יום אחד החליט, אני לא מספר יותר, אני עושה רק צבע לשיער. זה מה אני עושה. בא אליו לקוחה, רצתה להסתפר, אומר לה, אני מצטער גברת, רק צבע לשיער. בא אליו גבר, רצה להסתפר, מצטער גבר, רק צבע לשיער. במשך חודש, חודשיים, 3 חודשים, הוא ישב עצוב, אין לו עבודה. כל 3 הספרים סביבו עובדים, והוא אין לו עבודה. אחרי משהו כמו חצי שנה, המספרה שלו הפכה להיות מפורקת בלקוחות. מפורקת. רק צבע לשיער. למה? כי הוא קיבע מומחיות. כל מי שבא לעשות צבע לשיער אמרה, אני עושה צבע רק אצלו. למה? כי הוא עושה רק צבע. הוא מומחה בזה. הוא קיבע לעצמו איזושהי מומחיות, ומעכשיו כל בחורה שרצתה לעשות צבע בשיער באותה שכונה, הלכה רק אליו. זה מה שהוא עשה. אני מאוד מאמין בדבר הזה. זה למה הוא יכל לגבות על צבע בשיער יותר כסף ממה שהיו גובים הספרים האחרים. כי אתה מוגדר כמומחה, כמו אותה פיצה בבית קפה, אני אף פעם לא אוכל. היא כנראה תעלה איזה 30-40 שקל, מעדיף ללכת לפיצריה שהיא מתמחה בפיצות, לשים גם את ה-70-80 שקלים. בדיוק זה. כמו עכשיו, מתן. יש בעל עסק שמתמחר את עצמו גבוה, ובעל עסק שמתמחר את עצמו נמוך, על אותו מוצר. יש אחד שמגדיר את עצמו כמומחה, ויש אחד שאומר, אני כמו כולם, בוא, קח בכלום כסף. אז פה נכנס כבר עניין שיווק. זה לא שיווק, זה אמונה. זה ביטחון עצמי. אתה יכול לקרוא לזה שיווק, אני קורא לזה ביטחון. זה בדיוק המיינדסט שאני מדבר עליו, זה בדיוק המנטליות שאתה צריך להיות כדי להיות בן אדם מצליח. עקרונות של הצלחה, הם לא רלוונטיים רק למחירות, הם רלוונטיים להכל, זה אישיות. אני לא מלמד, כשאני עושה הדרכות של מחירות, אני לא מלמד מה להגיד, אני מלמד מי להיות. אני מכיר את זה גם, שיש אנשים שמתקשרים, כמו שהם הכי מצחיק, כשהם רואים את המודעה המדויקת, והם רוצים משהו אחר. מישהו אמר ממש לשנות את המוצר. הוא אמר לי, שמע, אני לא רוצה, אתה מביא X רילסים, אבל אני לא רוצה פודקאסט, אני רוצה לשבת, ושתשאל אותי שאלות, אני רוצה רק תכנים. אני רוצה צלם וידאו. אתה רוצה וידאו, אחי, צלם וידאו, אתה רוצה. ואז הוא אומר לו, שמע, אני לא יודע זה, ואז הוא התחיל כזה, אומר, טוב, אתה מתנגח איתי, אתה לא מתנגח איתך, ההפך, אני לא פשוט מביא את המוצר הזה, אני מציע לך משהו אחר, אולי כן יכול להתאים למה שאתה רוצה בדיוק. וזה אנשים שאתה מבין שהם כזה, אתה לא רוצה לעבוד גם עם אנשים כאלה. יש אנשים, יש לקוחות שהבעיה היא גם אצלם. חד משמעית. אתה כאילו אומר לך, טוב, אחי, אני לא יודע מה הסוג שלך, ומה פה ומה שם, ויש כאלה שאתה גם נותן להם. לכן אני תמיד אומר, יש לי, אני עכשיו, תן לעצמי ככה רגל, אבל יש תמיד, אני משאיר לפעמים עוד אקסטרה קטן ללקוחות האלו. ללקוח שמתלבט, ואתה אומר, בוא נשמור לו איזה בוסט כזה, שאם הוא ירצה, הוא כנראה יסגור, הוא יגיד, טוב, אני אקבל פה משהו ערך, ויאללה. זו גם שיטה כזאת. אני פחות אוהב אותה. כן? אני פחות אוהב אותה. אני אפילו לא ביקשתי ממך הנחה. לא, הנחות בחיים לא. אין הנחות. ישמעו את זה, זה מבקש מה הנחות. לא דיברתי על הנחות. אני פחות מאמין בלתת משהו כדי... אני מאמין בלתת ערך אמיתי. כי המוצר שלי נותן ערך, כי אני מאמין במה שאני מוכר, אני אוהב את מה שאני מוכר. אז אני פשוט בא לבן אדם ועוזר לו לקנות את משהו שהוא צריך. אני אתן לך דוגמה. מישהו מהמשפחה שלך פתח עסק, רוצה לעשות פודקאסט. אתה אומר לו, בוא תעשה אצלי. הוא יגיד לך, אני צריך לחשוב על זה, או יקר לי. אתה תוותר לו, או שתשב לו פה. אתה תשב לו פה, כי אתה יודע מה הערך. אם תתייחס באותה צורה לכל אחד מהלקוחות שלך, הסגירות שלך יהיו הרבה יותר גדולות. אז מה אני עושה במצב כזה שבן אדם אומר לי,
טוב, אני אעשה את הבדיקה שלי, יש מקומות שהשארתי בהם גם פרטים, אני רואה מה מבחינת מחיר. אני באמת, לפעמים אומר לו, אוקיי. אני אגיד לך איפה הטעות בשאלה שלך. זה כבר פעם שנייה או שלישית ששאלת אותי, אז מה אני עושה כשאומרים לי, אתה מדבר איתי על הסוף, על ההתנגדות. בדיוק. אם כל המחירה מההתחלה טובה, זה לא יגיע. הכל עניין של מה עשיתי עד להתנגדות. ואם אני חוזר ועונה על השאלה שלך, אז כשלקוח שואל אותי, או כשלקוח אומר לי, השארתי פרטים בעוד מקומות, אני רוצה לראות מגבי מחיר, אז שאלת, אוקיי, אז מחיר זה מה שמעניין אותך, או לקבל ערך זה מה שמעניין אותך? מה מעניין אותך? התוצאה הכי טובה, או המחיר הכי נמוך? אם מה שמעניין אותך זה המחיר הכי נמוך, אני לא הכתובת. בדיוק, פה אתה צריך באמת להתעלות, כי לפעמים אנחנו יכולים ללכת למקום הזה של, ואני גם נפלתי שם, להגיד, שמע, פה אתה מקבל ערך, כאילו אני משכנע אותו. ואז, בדיוק, ואז אני אומר לו, ואז זה כמו שאומרת, באמת לבוא מגבוה, להגיד, אוקיי, מה חשוב לך יותר, הכסף, או להגיע למטרה, ששם אתה מכוון. העניין הוא שכמו שאמרתי קודם, התנגדות היא יכולה להגיע רק משתי סיבות, ערך או אמון. מה אתה לא, אתה צריך להבין מהלקוח כשהוא נותן לך התנגדות, אם הוא לא קיבל מספיק ערך לצורך שהמוצר שלי עונה לו עליו, או אם הוא לא מאמין שאני באמת המקצוען שיענה לו על הצורך הזה. כשיש את זה, כשיש את שתי אלה, את הערך ואת האמון, אז יש סגירה, לא משנה באיזה מחיר. יש סגירה. החזרת לי את החשק לשיחות מחירה. יש את הלקוחות קצה האלו שאני מדבר איתם, וגם זה לפעמים נשמע כאילו, הם לא מודעים למה לפעמים אתה מתקשר, אני פה זה, אפשר לדבר איתי חמישי? יום ראשון היום. פה אני לא יודע מה להגיד, לפעמים אני אומר לעצמי, רגע, אני לא יודע מה לעשות במצב הזה. אבל לא, רגע, שנייה, זה לעסק שלך, אתה עוד תפנה חצי שעה, 10 דקות, רבע שעה לטובת העסק שלך, עד יום חמישי? כאילו, איפה הגבול לבין לצאת אחד שנלחם על עצמו, טוב, בסדר, לבין להגיד, טוב. אתה מכיר את חוק המספרים הגדולים? קודם חוק השווארמות, תביא לי פה חוקים, אחי. חוק המספרים הגדולים. חוק המספרים הגדולים אומר, ככל שתוציא יותר שיחות מחירה, יותר אנשים יענו לך. יותר אנשים יענו לך, יותר אנשים ימשיכו איתך בשיחה. יותר אנשים ימשיכו בשיחה, יותר אנשים יסגרו איתך. אחד סגר, נכנס לסטטיסטיקה. עכשיו הסטטיסטיקה שלי אומרת, על כל 20 שיחות שהוצאתי, יש לי סגירה אחת. 20 שיחות שהוצאתי, 10 אנשים ענו לי, 5 אנשים המשיכו את השיחה, עם בן אדם אחד סגרתי, נכון? מה אני צריך לעשות כדי לסגור 2? יותר. להוציא 40 שיחות. יש לי סטטיסטיקה מסוימת. אוקיי? עכשיו, חוק המספרים הגדולים אומר, אני צריך כל הזמן להשתפר בסטטיסטיקה שלי, למצוא איפה אני משפר את הסטטיסטיקה יותר ויותר. עכשיו, זה בלי להפוך להיות סיילסמן יותר טוב. כדי לעשות 2 סגירות, אני צריך להוציא כפול שיחות. פשוט מאוד. אבל אנחנו מקלים על זה. איך אני בא בכיף לשיחה? באמת, אני אומר, נראה לי בסוף, הכל זה מתחיל במסרים שלך, במודעה, או בטופס לידים, בטופס סינון. אתה שוב חוזר איתי לשיווק. נכון, נכון, אבל לפעמים השיחה, לפעמים אתה בא, כי אתה מדבר לפעמים עם אנשים, זה או שהבעיה בי, כאילו, בבעל העסק, או בבן אדם, כי למה אנחנו, אם הכל מכוון, אנחנו יודעים מה אנחנו נותנים, אנשים משאירים פרטים לא סתם, למה זה אנחנו ניגשים לשיחות מחירה? יכול להיות שאנחנו מפילים את הכל עלינו בסוף? אם אני חושב שאני לא טוב, אני אבוא באמת בבאסה לשיחה. נכון. אז אמונה עצמית בעצם, זה נופל שם באמת הדבר הזה, המנטלי. תראה, יש המון סיבות שאתה לא תצליח. אני יכול לתת לך אותי. אני בניתי המון עסקים. בניתי והרסתי. אלוהים נגע בי, באמת, השתבח שמו לעד, נגע בי ונתן לי את הכישרון לבנות בצורה פנומנלית. אני יודע לבנות, אבל אני יודע להרוס אפילו יותר טוב. אני בונה והורס, ובונה והורס, ובונה והורס. בשנה האחרונה אני נמצא בטיפול, ואני עובד על הדברים האלה, אני עובד טיפול רגשי עם המטפלות שלי, ויש לי מאמן, ויש לי קואוצ'ר, ואני מנסה להבין למה יש לי דחף הרס עצמי כל כך גדול. ואני מבין שיש דברים בילדות שלי שאני לא אוהב, ושפגעתי באנשים, ואני לא סולח לעצמי על זה. ובגלל זה אני מסתובב בעולם בתחושה שאני לא ראוי להצלחה. אז כל פעם שאני מגיע להצלחה, אני מצליח לדפוק את זה.
וזה משהו שקורה בתת מודע, זה לא קורה במודע. וזה קורה להמון, אבל המון אנשי עסקים, שהם פשוט מסתובבים בעולם בתחושה שהם לא ראויים. ואני בטוח שיש כל כך הרבה אנשים בעולם שמרגישים לא ראויים בתת מודע שלהם, מסיבה כזאת או אחרת, מאירועים כלשהם שקרו להם בחיים, שפשוט גורמים להם להרגיש נמוך. בגלל זה יש לכל כך הרבה אנשים ערך עצמי נמוך, ויש כל כך הרבה אנשים עם חוסר ביטחון עצמי. אבל זה בדיוק החלק המנטלי שעליו אנחנו צריכים לעבוד. זה בדיוק הדברים שאני עושה עם מתאמנים שלי, ואני עושה עם אנשי מחירות ובעלי עסקים, שבעצם אני גורם להם להאמין בעצמם שוב, לא רק שהם יכולים, גם שהם ראויים. אנשים ראויים להצלחה, כדי להגיע למצב שאתה מאמין שאתה ראוי להצלחה, אתה צריך לעשות את הפעולות הנכונות. אני לדוגמה מעשר כל חודש מהמשכורת שלי. כל מה שאני מכניס, 10% אני נותן לתרומות. זה גורם לי להרגיש ראוי. אני מרגיש ראוי להצליח, אני מרגיש שיש לי שותף אלוהים ב-10% מהעסק שלי. איך אני לא אצליח אם יש לי שותף כזה? וואו. לא, על מעשר בטח. עשר כדי שתתאשר. שומע על זה, מה זה שומע על זה מלא? אני בא מהעולם הזה, כן? מעולם המסורת והדת. זה באמת, פה אנחנו מכניסים כבר אמונה להצלחה הזאת. תראה, כדי להצליח צריך אמונה. לאו דווקא באלוהים. לאו דווקא באלוהים. כל אחד שיקרא לזה בשם אחר, אבל אתה צריך להישען על משהו. לא חייב, אבל צריך. זה מקל בהרבה דברים. אם לא היה לי אמונה, לא הייתי קם מהפוסט-טראומה. לא הייתי קם. אני באמת ובתמים חושב שאלוהים בחר בי. אתה יודע, בהתחלה אתה יושב בהרגשה כזאת של למה זה מגיע לי, ולמה זה, ולמה מכל האנשים שהיו במלחמה, למה דווקא אני, ולמה... ואז הבנתי. 35 שנים בחיים שלי, רכשתי כלים, ידע, מיומנויות תקשורת, מחירה, השפעה. בשביל לעלות לתודעה, נושא כל כך חשוב כמו פוסט-טראומה. בשביל לשבת פה ולדבר איתך, דרך העסק שלי כמאמן אנשי מחירות, על פוסט-טראומה ולתת מסר לאנשים, החיים יפים. יש לכם בעיה, לכו לטפל בעצמכם. אלוהים בחר בי. בלי אמונה, מי אני בכלל? וואו. שמע, אחי, אני מאוד מאמין בדבר הזה, שבלי אמונה, כמו שאתה לא חייב אמונה באלוהים, אבל אמונה. אני רואה אמונה גם כמטרה, כאילו, אין לך אמונה, אין לך לאן להתקדם. נכון. אנשים שחיים כאילו מיום ליום, טוב, אני קם היום, נראה מה יהיה. איך אפשר להצליח ככה? איך אפשר להצליח בלי לשים לעצמך מטרות? בלי לשאוף לאנשהו. אדם בלי חלומות הוא בן אדם מסכן. בדיוק, אבל גם אמונה פרקטית. יש תלה שאם תשב בבית תתפלל אלוהים כל היום, שתבוא לך איזו בלונדינית, היא לא תדפוק לך בדלת. אתה תבוא שומע, אלוהים שלח אותי כי התפללת יפה. בשביל אמונה צריך לעשות גם השתדלות. בדיוק. בשביל להגשים מטרות צריך לקום ולעשות משהו. אתה לא יכול כל היום להתפלל לכסף, אבל לא לצאת לעבוד. אתה לא יכול, זה לא עובד ככה. אתה לא יכול להתפלל לזוגיות ולא לפנות לבחורה שמוצאת חן בעיניך. זה לא קורה. זה לא קורה לבד. תעשה השתדלות כדי לקבל את הדברים שאתה רוצה. ואיפה אתה פוגש אותו ביום-יום? בכל העניין של הפוסט-טראומה בכל מקום. פוי. בכל מקום. בכל מקום. אתה יודע מה זה התעוררות רוחנית? בתור בן אדם שכל החיים רדף אחרי חומר, ופתח עסקים, וחיפש כסף, וכל היום רדפתי אחרי כסף. כסף זה דבר מאוד משמעותי בחיים שלי. אני אוהב כסף, אני לא מתבייש להגיד את זה. כשאנשים אומרים לי כסף זה לא הכל בחיים, אני אומר להם זה משפט של עניים. אני אוהב כסף, מה אני אעשה? בגלל זה הלכתי לעבוד במחירות, בגלל זה עשיתי המון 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 כסף בחיים שלי. אבל לאחרונה הנשמה שלי קיבלה התעוררות רוחנית מטורפת, שאתה אומר, כסף זה אמצעי מדהים בחיים. אבל אם אתה תיתן לילדים של אלוהים, אלוהים ייתן לך. ולתת זה לאו דווקא בכסף. לתת זה באכפתיות, זה ביחס, זה במה שאני עושה עכשיו, מעביר מסר שבעזרת השם יכול להציל חיים. כי אני רוצה להגיד לכל בן אדם פוסט-טראומטי, הייתי שם, אני עדיין שם, והצלחתי בחיים. זה אפשרי. אם תבקשו עזרה. אם אתם לא יודעים ממי, בואו אליי.
ולמה דווקא העולם הזה הציל אותך? עולם המחירות? איפה זה בא לידי ביטוי כדי בשיקום? להצליח במחירות, אתה צריך מנטליות של ווינר. ומנטליות של ווינר זה בכל דבר בחיים, זה מנטליות. כדי להצליח במחירות, אתה מפתח לעצמך מנטליות של ווינר. בטיפול שלי, השתמשתי באותה מנטליות כדי להצליח גם בטיפול. ובעצם בכל דבר אחר בחיים. מחירות זה מראה לחיים. מי שטוב במחירות יהיה טוב בכל דבר. מעבר לזה, כל דבר שאתה רוצה לעשות, אתה צריך למכור. אתה רוצה לפתוח עסק, אתה צריך למכור את העסק. אתה רוצה להיות שכיר, אתה צריך למכור את עצמך. לא משנה מה אתה רוצה לעשות, אתה צריך ללמוד למכור. אז מי שטוב בזה, טוב בהכל. אם כבר מחירה עוד פעם, מה ההבדל בין מחירה אגרסיבית לבין מחירה רגועה, שקטה, עדינה? ההבדל זה מה שאתה משדר ללקוח. ההבדל זה במות שלך, וההבדל זה במוצר שלך. אני אסביר. אני לא דוגל במחירות אגרסיביות מדי, אם עשיתי את כל המחירה בצורה נכונה. זאת אומרת, שאם אני מגלה את הרגש של הלקוח, אם אני שואל את השאלות הנכונות, שמייצרות בעיה ללקוח, שגורמות ללקוח להבין שהבעיה שלו היא מתמשכת, והיא לא מהרגע לרגע, לשאול אותו שאלות שימחישו לו, שכבר עבר זמן מה, והוא עדיין מתמודד עם אותה בעיה, וישאל אותו שאלות שיגרמו לו לדמיין, איך החיים שלו ייראו אחרי שאני פותר לו את הבעיה, אז המחירה שלי לא צריכה להיות אגרסיבית. המחירה שלי מאוד פשוטה ורגועה. אם לא עשיתי את כל הדברים האלה, כן, אני צריך למכור ביותר אגרסיביות. עכשיו, מה זה למכור באגרסיביות? אני לא... יש להיות נוכל ורמאי ופושר ושקרן, ויש למכור צורך. אם אני מוכר ללקוח משהו שהוא צריך באמת, אני לא צריך להיות אגרסיבי. אם לקוח הרגיש, אתה בא ממקום נמוך, הוא לא יקנה? אולי, כן. יסמנים יש, אבל אולי 2% מהמחירות שאתה עושה. יש יסמנים, זה לא אומר שהוא לא יקנה. לפעמים הלקוח רוצה להרגיש שהוא חזק עליך, אבל תסתכל על רולקס. נראה לך שאתה יכול ללכת ולקבל הנחות ברולקס? לך ללואי ויטון, תבקש הנחה. 2 סתירות יביאו לך ויוציאו אותך מהחנות. השאלה היא מי אתה רוצה להיות. אתה רוצה להיות קופיקס או שאתה רוצה להיות לואי ויטון? אני דוגל בלהיות ברנד, אני דוגל בלהיות מותג, אני לא דוגל בלהיות פשוט. אני מאמן אנשי מחירות פרימיום. כדי לעבוד איתי צריך להשקיע. וזה בסדר שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. זה בסדר. יצא לך פעם למכור משהו שלקוח לא באמת היה צריך? בעוונותיי הרבים. לא מאמין בזה. זה לא מחירה מבחינתי, זה נוכלות. כן, עשיתי את זה. לא הרגשתי עם זה טוב. אני לא אוהב את זה. מחירה קורית כששתי הצדדים מרוצים. אם לא, זה לא מחירה, זה נוכלות. כמה זה באמת לעמוד על העיקרון. קשה. זה נורא קשה, אתה אומר? במיוחד כשאתה עם הגב לקיר. כשאתה עם הגב לקיר בעסק שלך, ואתה אומר, וואלה, אני יכול למכור פה מוצרים לאנשים, שאולי הוא לא צריך, ויכולות המחירה שיהיו טובות, ואני אגע בכאב, ואני... אבל אתה זוכר מי השותף שלי? אלוהים השותף שלי. אי אפשר לרמות אותו ולא איתו. תוכלות כזאת. אי אפשר. ברגע שאתה מכניס את אלוהים כשותף, נגמר הסיפור. זהו, תאמין. תאמין, הוא בוחן אותך במקומות האלה. תראה, הוא ככה לקראת סיום. קודם כל נהניתי מלא. גם נראה לי, את הפרק הזה אתה לא מקבל. אני שם אותו ככה נעול, מוכר אותו. ותן לי ככה מסר. אני רוצה 2 מסרים. 1, לאדם שחווה קושי, כמו שאתה חווית, מה המסר שלך אליו? ומסר לאיש מחירות, לעצמאי, לבעל העסק, לשכיר. אתן לך מסר אחד שיהיה מספיק חזק בשביל שניהם. אם אני אציע לך עכשיו 10 מיליון שקל, אתה תיקח? כן. ואם אני אגיד לך שמחר אתה מת, אם אתה לוקח את 10 מיליון שקל האלה, מחר אתה מת, אתה עדיין תיקח? לא, כי זה לא יהיה רלוונטי. אז תבין שהחיים שלך שווים לפחות 10 מיליון שקל ביום. ואם אתה חווה קושי,
ואם אתה חווה חוסר משמעות, תיזכר שהחיים שלך שווים לפחות 10 מיליון שקל ביום. אנחנו לפעמים לא מעריכים את החיים שלנו מספיק, אבל החיים שלנו שווים המון. המון, המון, המון. קשיים, אתגרים, כאבים, כישלונות, הם חלק מהחיים. אבל כמו שאמרנו בתחילת הפודקאסט הזה, כדי לצמוח, צריך לעבור דרך כאב. צמיחה מגיעה מתוך כאב. זה המסר גם לאנשי מחירות, וגם לאנשים שחווים קושי נפשי. וואו. קיבלתי, אחי. קיבלתי ממש. ותודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה לך, נהניתי. גם אני, מאוד. התראה. בטוח.